אהלן חברים, אני מאוד שמח לראות אתכם פה שוב בסרטון הבא והנוסף. היום אנחנו נדבר על סרטונים. אז תקשיבו, סרטונים זה מתאים לחלק מהאנשים לראות, וחלק מהאנשים זה פחות מחבר אותם. יש אנשים שיותר מחוברים לעולם הסרטונים, יש לכם יותר לתמונות, יש לכם חושבים יותר לטקסט כתוב, ליותר למאמרים, אבל חבר'ה, אל תחסכו את ההבעה שלכם, אם זה גם דרך סרטונים. לפעמים מאוד קשה לעמוד מול מצלמה, כל מיני עניינים של איך אני אראה, חבר'ה, הכל בסדר, תשכחו מהשטויות, צאו לאור, תביעו את עצמכם כאילו אין מחר, זה העיקר. אז עכשיו אנחנו נקפוץ פנימה לתוך הסרטונים, לתוך יצירת מצגת, סליחה, התבלבלתי כבר, לצורך יצירת סרטון. איך אני יוצר סרטון? במקרה הקנווה פתוח כבר בצור, ואני אסגור רגע שנייה ונתחיל ממסך הבית, שאתם מכירים אותו מהסרטונים הראשונים, ויש לי אפשרות סרטון, ויש לי אפשרות פה לחשום סרטון. נגיד אני רוצה סרטון מידע, אוקיי? אני רוצה לתת מידע מקצועי, אוקיי? הסרטון מידע זה, בוא נראה מה הוא נותן לי. אז יש פה, אה, למעשה הוא לא נותן לי שום דבר על סרטון. אוקיי, יש פה סרטונים, זה בפרימיום. בואו נראה סרטון שהוא מציע, סליחה, אוקיי, הוא לא הולך עם יוד הסרטון, בסדר? אז בואו נבחר איזה סרטון כלשהו, בואו נראה איזה סרטון שהוא מאוד מאוד מרגיע, נגיד לאיזה בילוי או איזה יום כיף או חוויה משותפת, אה, ונבחר אחד מהסרטונים. אה, אוקיי, ובוא נעשה, יש פה אלמנטים מכילים, תבנית מכילה אלמנטים בתשלום, אז אני אוותר עליה לצורך הדוגמה שלנו כרגע, וניקח אולי משהו עולה לו, אלמנטים בתשלום, התאמה אישית, ונגיד אני רוצה לקדם מקום כלשהו בארץ או בעולם, אז מה שאני יכול לעשות, אה, זה למשל travel blog, זה משהו שקשור לעולם תיירות, אני יכול לבחור פה Let's Explorer, מקום אחר, בוא נחשוף מקום אחר, ואני יכול לבחור את התמונה הראשית, אה, אוקיי? אני יכול לבחור את התמונה הראשית ולשנות אותה. איך אני עושה את זה? רק שנייה אחת. פה אני עושה דאבל קליק ואני רושם תודה נגיד שצפיתם, ופה אני בוחר אה, בחר את הסרטון הבא, בסדר? אה, למעשה פה, בואו נראה אם אני יכול למחוק. כן, אני מוחק. מה שעשיתי, אני אעשה איתכם שוב, קליק על השטח הזה, על החלק המופיע פה, קליק אחד, ועל כפתור Backspace, אחורה למעשה, מעל ימינה לפלוס בשורה העליונה, אני מוחק את התמונה ואני מכניס תמונה אחרת. נגיד עכשיו אני בוחר תמונות, אה, אה, הנה עכשיו אני רוצה להוסיף תמונה, אז אלמנטים לא, אני רוצה להוסיף תמונה, אה, אוקיי, של, סתם, נגיד זו הייתה צריכה בישראל, אז אני אגיד להם, אה, אני מותח את זה ימינה, ומותח את החלק התחתון פה למטה, מותח פה שמאלה, גם אם זה חורג את הגבולות, כמו שאתם רואים שזה חורג את הגבולות, זה גם בסדר, ואני אומר, כותב להם, השקיעות היפות בישראל, אוקיי? ובלוג תיירות, בסדר? אמ, איך זה באמת קשור אליי באופן המקרי? בעבר הקמתי את העמותה שנקראת מטיילים בישראל, והיא סיימה את הפעילות שלה. אבל זה במקרה משהו שקשור. אבל פה אנחנו יכולים לבחור עוד פעם, שוב בפריז, ולבחור במקום נוסף,
אה, מקום נוסף, ופשוט לצלם באיכות טובה ולהוסיף את התמונות האלה. ואז אני יכול לעשות בסוף השקיעות היפות של ישראל, אוקיי? אם אני רוצה לראות את הסרטון הזה, סרטון של 33 שניות, אה, שימו לב איזה יפה זה יוצא, זה נראה ממש מקצועי. נכון, זה לא סרטון עם המון המון אפקטים ודברים כאלה, אבל הוא ממש ממש נראה מקצועי, הוא נראה ממש יפה. והוא נותן תחושת ביטחון וודאות, מידע מקצועי, ממש נראה כמו סרט כלשהו. אני מאוד מאוד אוהב את היצירות המדהימות האלה. אה, אתם יכולים גם לקחת מצלמת וידאו, או לקחת סלולרי, אייפון מוציא סרטונים ממש ממש יפים. גם מכשירים אחרים. היום באמת המצלמות ברמות מאוד מאוד גבוהות ביחס לעבר. תשתמשו בטכנולוגיה שקיימת לכם, ותעלו סרטונים ותעלו אותם פנימה ותפיצו אותם הלאה. והסרטון הזה יכול להיות בפייסבוק, ביוטיוב, ברשתות החברתיות, בכל מיני מקומות, ולחברים שלכם בוואטסאפ, ופשוט אל, אל תשאירו את התוכן שלכם בעולם בשקט. עכשיו, כמו שעשיתי את הסרטון הזה הספציפי, אני יכול לעשות עכשיו סרטון חינוכי, לימודי, ואני יכול, בוא ניקח סרטון לימודי, קובץ, אה, קובץ, עבר להשפעה, אוקיי? אני באמת אאתגר, באמת, לא אעשה פה סרטון רגיל, אלא אני אקח סרטון, אה, מה תרצו ליצור? סרטונים. סרטון, אני רוצה להתאפס כמקצוען, אוקיי? אז אני יכול לדבר על שלושת העקרונות לשפר את ההבעה שלכם, בסדר? לקחתי דף נקי, לא שמתי פה כלום, ואני אקח איזה, מה זה פה? אני אקח, אוקיי, יש לי פה סרטון שמדבר על מחשב, אוקיי, ואני יכול לקחת את זה מ-8 שניות, אני יכול לקחת את זה ל-10 שניות, אוקיי? ואז אני ארשום פה שלושת העקרונות להבעה, לשליטה ברשתות, בהבעה שלכם, לשליטה בהבעה לכם, אוקיי? אז יש לי פה אה, בקטע הראשון, אוקיי? זה קטע של סרטון שמראים שעובד על המחשב. עכשיו, זה שייך לקטע מספר 1. אחר כך אני, אה, את זה, זה כאילו החתימה שלהם, ואני נגיד, אני מוותר על החתימה כרגע. בדקה מספר, איזה דקה פה? סליחה. ב, בשליש הדף אני מכניס פה טקסט נוסף, כותרת משנה, כתוב בכל מצב. עיקרון ראשון, כתוב בכל מצב רוח. אוקיי? זה העיקרון הראשון. טוב, בואו נראה אם זה באמת יצא לי. לא, אוקיי. זאת תבנית ספציפית שלא נותנת לי להכניס את מה שאני יכול לעשות זה אני יכול להקטין את זה, את היחידה הזאת של הסרטון ל5 שניות. את זה לעשות קליק ולמחוק לחצן ימני
מחק דף אחד, אוקיי? פה לחצן ימני, שכפל דף זה, לשכפל אותו. אתם שואלים בטח רגע, מה אני צריך פעמיים את אותו דבר? אז פה נרשום כבר עיקרון שני, ברך כל יצירה שלך. היה שמח על כל מה שהבעת, לטוב ולרע. אוקיי? אני אחדד את התוכן. אה, היה בהכרת הכרת טוב לעשייתך. אוקיי? זה עיקרון שמיני, ואתם רואים, בעיקרון הראשון זה ככה, עיקרון שני הוא פה, עיקרון שלישי, אני עושה לחצן ימני, שכפל, ועיקרון שלישי, הבע מתוך ביטחון. יופי, הבע מתוך ביטחון ולא מתוך פחד, זה עיקרון שלישי, עיקרון שלישי. בסדר? אז יש לנו את שלושת העקרונות, ואם תראו פה מה קורה פה, אה, יש לנו פה סרטון שאחרי 5 שניות קופץ עיקרון מספר שני, ועיקרון מספר שלישי קופץ עכשיו. אני אוהב את העיקרון הזה, את הסרטון הזה, זה 15 שניות, אני משתף אותו, אני מוריד אותו עכשיו, כי אני באמת אוהב אותו. עכשיו, אני יכול לעשות העתקה, קישור ציבורי לצפייה, מאוד חשוב לעשות אותו, ואני עושה פה אחורנית, ואני מוריד את הסרטון הזה, ואני שומר לי אותו כ-MP4, ולרוב הזמן, להמשך, אני פשוט שולח אותו לרשתות החברתיות. פה הוא אומר לי, הזמן חבר והרוויח נקודות קרדיט. אז מה שאני אעשה פה, בסרטון הזה ספציפי, אני מבקש מכם, בא לי קרדיטים. מה זה אומר קרדיטים? אם אתם כבר בטח רוצים לדעת. קרדיטים זה המצב שבו אתם מקבלים, נגיד יש פונקציה שעולה כסף, ויש לכם קרדיטים, אז אתם יכולים את הפונקציה המתקדמת לקבל אותה בחינם. אנחנו נראה אותם בתופעות של AI ובפעולות מתקדמות שאנחנו, סרטונים שכבר דיברתי עליהם, אבל אני חושב שנדבר עליהם בהמשך. אז את הזמן קרדיטים אני מזמין אתכם ככה לראות את הסרטונים. אז נעשה העתק, ואני שומר לי אה, את הסרטון ואני אשלח אתכם בתגובות למטה. אתם מוזמנים להצטרף לקנווה, להכיר את קנווה ולהיכנס, לקבל אה, את הידע שאני מעביר לכם. אז חבר'ה, אני ממש ממש נהניתי מהסרטון הזה ומאוד מאוד שמחתי, ואתם מוזמנים להגיב, לשאול שאלות, להפיץ לחברים, ותודה רבה לכם. אם תשימו לב, השורה הראשונה שכתבתי נמצאות פה, ואנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. רק שנייה, אני סוגר. רגע. כן.